יום הולדת פל. מזל טוב גם ל... למי עוד מזל טוב היום? לדודו. למה מזל טוב לדודו? רינה, תסבירי. יצאתי בחירות, יצאתי לחירות. ובל! בל! אין, אין. את הבת שלי, בל, הבת שלי. יש לך אבא. גיא, תגיד כמה מילים, תגיד. רינה, תגידי מילים. תהיה לך תמיד כל משאלותייך שהתקשמו. זה אני ארגנתי לך את זה. כפרה. לבל היקרה, אני מברך אותך שכל משאלותייך יתגשמו, ושתמשיכי תמיד להיות אימא טובה כמו שאימא שלך טובה אלייך. אמן, אמן.